משהו לעניין של יוימו. במחבר כתוב בסימן תוף עין בייס. כל מי שצורך הסיבו, אם אוכל או אישוסה בלא יסיבו לא יוצא. וצורך לחזור לאכול ולשתות בהסיבו. אז המחבר פוסק, מי שצריך הסיבו, או איפה שצריך הסיבו, מי שצריך ואיפה שצריך. ולא עשה הסיבו, לא יוצא דחובוס, אומר המחבר. וצורך לחזור ולאכול ולשתות. אומר הרמו, ויש אומרים לי בזמן הזה, אין דרך להסב, כדאי הוא הרביו, לסמוך עליו שבדעבד יוצא בלא הסיבו. מוסיף הרמו ונראה לי, אם לא שתה כוש שלישי או רביעי בהסיבו, אין לחזור ולשתות בהסיבו. למה? כי יש בחשש שנראה כמויסיף על הקויסויס. אבל בשני קויסס רישוינוס יחזור וישתה בלא יברוכו. וכן באכיל הסמצו, ולכתחילו יוסף כל הסוד. טוב, זה מחבר ורמו. יש בשאילתס דרב אחי גוין, פרשס צו, פרשת השבוע, שאילתה עין זין, השם אויז לעמו ייתן. אפשר לחשוב, זה זיכרון, עושים סימנים, בגמרא גם יש סימנים. אפילו המולק זה סימן. איפה יש המולק סימן? באיזה דף? לא, ממבוב עמוד בייס. ואיך מכניסים המולק לשם בתור סימן? לא מצאו דבר אחר לעשות סימן רק מהמולק? רשי? אין רשי. יייבץ יש, לא סיגור. הגויס יייבץ יש, יעקב עמדין שם, בובסר ממבוב עמוד בייס. טוב, זה לא השיעור של היום, זה דרשה נפרדת. אבל גם את המולק צריכים להכניס לבית הכנסת, וגם לבית מדרש. למה? כי המולק זה עמל קוף, דרך אגב. אינו דוימה שאינו פירקו 100 פעמים ל-100 ואחות פעמים. נגמור עם חגיג דפטס. ושבתם ורואיסם. מה זה? כבר נכנס לבית המדרש. הוא נכנס, הוא בן כה נכנס. יש המון המלאקים. רק אני אומר אפילו עם 100 פעמים הוא גם בפנים. אבל הוא לא הגיע ל-100 ואחות. זה עמל קוף. אז תכניס אותו ותעשה מנו סימן, אומר היבץ. טוב, נחזור לענייננו. אז שאילתס דרווחי, שאילתה עין זין. הוא בעצם הביא את לושן הגמורה בפסוח עם קופחס, אבל בלשון שאלה, הוא אומר, הסייבו מצוו. בן אצל אוביב מייסב, צורך לעיסב. תלמיד אצל רבוי, אז הוא דן שם בסופק, השאילתס הלושן שלו, הסייבו מצוו וכבויד רבוי מצוו. היי מיני הוא עדיפה. על זה הוא מסיק, שכבויד רבוי עדיף, והוא לא מייסב. בשולחן אורך באמת כתוב, בן אצל אוביב צורך הסייבו, אפילו רבוי מובוק, כי הוא נשאר בן, תלמיד לפני רבוי אין צורך הסייבו, אפילו אינו רבו מובוק, אלא אם כן ייתן לו רבו רשוס. המשנבורה פה אומר, אין צורך הסייבו משום דברי שאומר צורך, נוקת הוכו אינו צורך, אבל באמס איסורו נמי איקו להוסף בפונוב דמוירו רבו כמירו שומיים. המשנבורה אומר שלא רק אינו צורך, בגלל שבן אצל עובד כתוב צורך, אז כתוב בן אצל, אז כתוב תלמיד אצל רבו אינו צורך, באמת זה לא רק אינו צורך, אלא עושו. האמת היא שהגמרא שם בפסוח עם קופחס, שאומר שם רבי, שישבנו בתלמידים אצל רבי, אז אבי זגידנו הבירקי דחברי, כל אחד היה נשען על הברכיים של חברוי, ושבאנו לרבי יוסף, אומר לא הצריכתו. אז יכול להיות, לולה דיבורוב של המשנה ברורה, המחבר נוקט את הלושן של רבי יוסף. רבי יוסף גם אומר לא הצריכתו. לא כתוב ברבי יוסף, עושו. לא הצריכתו, למה? כי מויר רבו, כי מויר שמיים. המשבור אומר אוסור, רק המחבר אומר אינו צורך, כי בהתחלה אמר צורך, אבל האמת שהלושן הגמורה, וגם בשאילתס, לא הצריכתו. אז המחבר נוקט את הלושן של הגמורה, מבלי להגיד שדווקא זה גם איסור, אבל בסדר. השאלה הנשאלת פה, מה הסופק של השאילתס דרבחי גוין, לכאורה?
הרי הסייבה זה דרבונו. מה זה הסייבו מצווה בכבוד? כבוד רבו זה דרייסה. הרמב"ם בהלכות תלמוד תורה, פרק ה', הלכה א', במצווה עשה, מצווה רשתס. הרמב"ם מעריך בעניין שזה דרייסה וכבוד רבו, זה לא משחק ילדים, היום בדור הזה צריכים לחזור על זה ולשנן את זה, כי כל אחד הולך הרי עם פרק היום, שתי כפתורים, כפתור אחד, מה זה משנה בעצם? אז כל אחד הוא רעש כבאג, אבל את הראשי טבע של הפרימגודים לא בטוח שהוא יודע לקרוא. את הראשי טבע של הפרימגודים. אז מה? אז צריכים לדעת שכבוד רבו זה מן הטוירו, אז מה השאילתס אומר? הסייבו מיצו וזה מיצו, אז אני מחליט. זה דרבונו, זה דרייסה, מה השאלה פה בשאילתס? אז הנציב, לאט לאט, הנציב מוולוז'ין, שם בפירוש בעמק שיילו, בהגוי למטה, אומר הנציב, אני לא מבין מה השאילתס מסתפק, זה דרבונו, זה דרייסה. בפרט שהוא אומר, ויש שכבוד רבו עדיף, וכי זה הסיבה שכבוד רבו עדיף? זה דרייסה, זה דרבונו, מה בכלל אהב המיני? אז הנציב מנסה לומר שאולי זה מצווה של פרסום הנס, וכמו שבחנוכה רואים שפרסום מניסה דוחה אפילו מצוות מן התוירו, שהגמרא דנה על זה מסכת שבת במדליקין, לא נדבר דווקא על מס מצווה שגודל כבוד הבריא שדוחה לא שבתוירו, אפילו מצוות אחרות, אז אולי גם פה, אחר כך אומר הנציב, פרסום מניסה, דרך אגב, להוסיף על הנציב, ברמב"ן בספר המצוות כתוב בהתחלה שדין שפרסום מניסה, המקור של זה זה קידוש השם, אז כמו שחילול השם זה הדבר הכי גרוע, אז ככה דובו והיפוך הקידוש השם עומד מעל ומעבר, ופרסום מניסה זה יסודו של קידוש השם. הנציב אומר אולי מצווה דרבים שייני, אחר כך הנציב מסתפק ואומר מצווה דרבים, יש מצווה שנעשית ברבים ויש מצווה שיש בה סחוסו רבים. אז מצווה שיש בה סחוסו רבים, הוא מזכיר את הגמרא בברוכס מ"ג, זה טעות, זה מ"ז כמובן, וזה מ"ו בגיטן, תבי עבדו ששחרר אותו רב גמליאל למניין, הראש אומר שהיה פרשה זוכר, יש פלפול בשערי תורה על זה דרך אגב, מה יצא לשחרר אותו לשיטות שאישה חייבת בפרשת זכר, אני לא מדבר על החינוך, אז עבד חי מצווה כאישו, אז הוא גם כן היה חייב, אז אפילו אם היה משאיר אותו בתור עבד, היה יכול לצרף אותו לפי הראש בברוכר שאומר פרשת זכר, אבל זה עניין נפרד. אז בקיצור, הנציב אומר אולי זה מצווה שנעשית ברבים הסייבו, אבל זה לא סחוסו רבי, כמו ששם זה תפילו במיניין, שזה עניין תפילו בציבור, זה סחוסו רבים, כל קביר לא יימס, הן ולאו רפיה ביודי, ולא מחליט בדיוק מה הכוונה בשאילתס. הוא מזכיר שם ריץ גיוס בפיסקי פסח, אני אומר גם איפה זה נמצא, בשין עין חץ, שם זה לא כתוב בהגויה, כתוב בפיסקי ריץ גיוס, אבל זה בשין עין חץ, גם מסתפק מה יותר חשוב עם הסייבה או כבוד רבו, ומסיק שכבוד רבו עדיף, אז מה השאלה פה? זה דרבונו, זה דרייסה, בואו שתי דו. עכשיו ככה, אז חשבתי לומר ככה, ידועה משנה בסוכה כופחס, מי שיושב בבייסוי, בתוך הסוכה, רוישו ורובוי ושולחונוי בבייס. אז שם כתוב, בצ'מאי בסילר, בסיכרוניס, מה הוא אמר לו? אם עשית מצווה סוכה, ככה לא קיימת מצווה סוכה מיומך. זה המשנה בכופחס. אומרים תוספות בסוכה דף ג' כידוע למי שיודע שאפילו מדרייסה לא יוצא דחובוסי. על המשנה בכופחס התייס בדף ג' שמי שמזלזל בדיני דרבונון שנתנו מתכונת איך לקיים את המצווה מן התוירו, אם הוא מזלזל בדרבונון ולא קיים את הדרבונו דהיינו שמה ימושך אחר שולחונוי, זה הסיבה שקבעו חז"ל, אז גם דתאורייסה לא יצא. הרן בפסוחים, על המאמר שאומרים בהגות, דאומר רב גמליאל, כל מי שלא אמר שלא יש דבור מילו פסח, מצו מורו, לא יוצא דחובוסוי, היתוכן, הוא אכל מצו, הוא אכל מורו, לא סתם אכל מורו, יש לו מספיק מורו לדבוננו, ודלת קויסס וכו' וכו', ולא אמר, אז לא יוצא דחובוסוי, אומר הרן, לא יוצא מיצו מן המובחור, כדי אמרינן בסוכה כופחס, אם עשית מצווה סוכה בצורה ששולחונוי בבייס, לא קיימתו, וכי שם הכוונה לא קיימתו, גם הרן בסוכה שם, בדפי הריב בדף י' בייס, פה זה דפי הריב דף חופי, אומר הרן בסוכה, שגם שם הכוונה לא קיימתו, מיצווה מן המובחור לא קיימתו, אבל לא שלא קיימת בכלל, ודאי שקיימת, מה יש? אם לא נמשכת ונשארת בתוך הסוכה, רוישו ורובוי, זה שמא יהיה מושך. מחלוקת רן,
גם הפיסקי טייספס בברוכס אויס חובוב בפרק ראשון גם אומרים מי שמזלזל בסייג של דרבונון שקבעו בתוך המצווה של דאורייתא לא קיים כלום לושן. יש שם הגעה שהמגיע אומר בתויספס אינו מבורא דובור, זה דבורוב שהבין מדברי התויספס. הרי פיסקי טייספס תמיד הרי מסקנה של טייספס, בתויספס שם זה לא מוכח, אבל הפיסקי טייספס גם אחד מהראשונים. אז הפיסקי טייספס עובר כמו הטייספס בסוג דף ג'. חשבתי ככה, אם נאמר שהסייבו זה דרך איך לקיים את המיצו של ארבע קויסס, אז זה דרבונון. אבל מי שלא קיים את הדרבון לפי טייס בסוקי והפיסקי טייס, אז גם דאורייתא לא יוצא בחובוסי. אז זה מסתפק השאילתס ואומר, הסייבו מצווה. נכון זה דרבונון של הנציב, אבל זה דרבונון בדרך איך לקיים את הארבע קויסס, או אכילס מצב. אם הוא לא זלזל ולא עשה מי תלמיד אצל רבוי, יש מקום לומר שלא יצא ידי חובוסי בארבע קויסס ולא יצא ידי חובוסי באכילס מצב, כי הוא לא עשה מה שחזל קבעו איך לקיים את הארבע קויסס. אז זה מסתפק, מסיקרא שאילתס, כמו שהגמרא אומרת, אמנם הוא אמר לו הצריכתו, אבל הוא מסיק, שכבוי דרבו עדיף, כי דברי הגמרא במגילה דף ג' עמוד בייס, שכבוי דרבו עדיף על תוירו, וזה יש לזה שייכס, מגמרא במלכס, שהרבה אנשים מצטטים, הנה בבלוי טיפשוי וזה טעות, זה לא כתוב שם ככה, בבלוי טיפשוי זה גמרא בביצה, דאח לנעם ובן העמה, שם כתוב שכולם טיפשוי, כמה טיפשוי אינשי, נשנור, לא רק הבבלי, מי רק. שם לגבי נעם ובן העמה כתוב בבלוי, שם כתוב כמה טיפשוי אינשי, שקיימה לפני ספר תוירו, שהולך ספר תוירו, אז הוא רץ ומנשק ומחבק, ושעובר תלמיד חוכם, אז הוא מתיישב יותר חזק, ולא שורה לא רק כמה. אז זה עושה עוד מדם צ'וטון, זה עושה שייך, אבל כבוי דרבו ינוח גרסר ביתר העלי. רק רגע, רגע אחד, אני לא בורח. תן רק, עוד לא התחלתי לדבר אפילו. אז ככה, אז הסופג בשאילתס לפי דעס הטייספס, לפי דעס הפיסקי טייספס, מובנת. הסופג, והמסקונה שכבוי דרבו עדיף על זה, ולכן בן אצל, תלמיד אצל רבוי, לא הצריכתו, או לפי המשנה ברורה גורעוסור אפילו מצד כבוי דרבו. לא הבנתי. אתה תחכה, גם על זה נגיע. איפה כתוב שדרבונות? איפה? אתה אמרת את זה? איפה כתוב שדרבונות? זה גמרא בפסוחים קופטס עמוד בייס. הגמרא אומרת בפתח פסוחים קופטס עמוד בייס. הגמרא אומרת שם, תקינו רבונון ארבע קויסס, תקינו רבונון דובור דעת לידי סקנטו לגבי זוגויס, כל הסוגיה שם. והחזל קובעים, אז תכף נדבר על זה. אז אני אומר לך שזה דאורייתא, רק מה הפשט בחז"ל, יש יסוד המצווה ויש איך לקיים את המצווה. אפשר לראות רמב״ם פה, סליחה, חומץ ומצה, זמנים, רמב״ם, עשו לי טובה, רמב״ם זמנים. תביא, תביא רמב״ם, מה? בסוכה לפי דעס הטייסס בדף ג' לא יוצא דחובוסי ולא יכלום. לפי דאז הפיסקי טייספס ולא יכלום, לפי הרן, מי צריך לבוב כבר הוא לא עשה, אבל קיים את המצווה, אז אני מדבר, זה אותו דבר, מה הבעיה? נו, מה השאלה? אם לא קיים דאורייתא, אז הוא ביטל מזה סוכה. השאלה אם זה מצווה חיובית או קיומית, זה כבר מחסינו, כשחובר, כשמשקוף, כשערי יותר. אני עניתי לך הרגע, האם יש חיוב לאכול בסוכה? כי זה ה-S-Vision, תסבור. יותר מזה זה מצווה קיומית, מחסכינו של חופי, אבל זו לא הסוגיה שלי היום. מרפשים משקוף, אומר שלא, זה השאלה אם מצווה בירה פוצלת או לא, וכו' וכו'. אבל מה זה נוגע לענייננו עכשיו? אנחנו בעיקר דנים, כאשר חז"ל קבעו מתכונת איך לקיים את הדאורייתא, ואתה מצפצף על הדרבונון, מה קרה עם התוירו? דושתה, דושתה מחלקת. אז זה הסופג של השאילתא, דוס אביר גזון גזיר. וגם תמיד רבנו יוי יוי, בגלל שמה אחרי חצות בעיה. זה אותו פיסקי טייספס. זה על זה דן הפיסקי טייספס. דוס קידוס, על קרישמה. זה לא עוד דבר. הרמב״ם אומר ככה, פרק ווב, הלוך זין, פרק ווב, רק שנייה. לא, פרק זין, הלוך ווב. בכל דויר ודויר. חיוב אודום להרויסס עצמוי כאילו הוא בעצמו יוצא אטום משיבוד מצרים שנאמר ואויסונו הויצי משום וגוימר ועל דובור זה רבו ישראל תשמעו טוב לא שנה רמב״ם ועל דובור זה ציווה הקדוש ברוך הוא בתוירו
וזוכרתו כי עבד או איסו, כאילו אתו בעצמך איסו עבד ויוצא סו לחרד מבני איסו. זה הלוך חובוב. ממשיך הרמב״ם בלוך הוזיים וזה המשך. לפי חוך, אם לא היה כתוב לפי חוך, אז חצי שיעור היה לי רק, לא שיעור שלם. אבל כתוב לפי חוך, זה המשך. כסויד אדם בלילה הזה צריך לאכול ולשתות ומייסב דרך חירוס, וכל אחד ואחד בין אנושים בנושים חייב לשתות בלילה הזה ארבע כוסות של יין, אין פויכטים מהם אפילו עונה מספרת מן הצדוקו, לא יפחתו להם ארבע כוסות, שיהיו כל כוס מהם רביס. זה שתי הלכות ברמב״ם. עכשיו ככה, ידוע מפורסום שהרמב״ם שינה פה שתי גרסאות מה שכתוב אצלנו בש"ס במשנה בקופטי זין. במשנה כתוב לירויס, והרמב״ם אומר להרויס. במשנה כתוב כאילו יוצא מצרים, והרמב״ם מוסיף כאילו יוצא אתו, עם עין, עכשיו הוא יצא ממצרים. שתי הוספות. דבר שלישי צריך לעורר ברמב״ם, אתה אומר שיש מצווה שעשה מן התוירו, ועל זה ציבו הקדוש ברוך הוא בתוירו, וזוכרתו כי עבדו איסו, לפי חוך. ומה אתה אומר בלפי חוך? שצריך לשתות ארבע כוסות איזה אחד נושי. למה אתה לא מזכיר אכילס מצו? אכילס מצו מזכיר אמר רק בהלכה ח' וגם בפרק בו, ולא חוכס, יצווס עשר לאכול מצה בלילה הזה. מה אתה מזכיר רק ארבע כויסס פה בהלכה לפי חורבס? הרי גם מצה צריך הסיבו. הגמרא בפסוח עם כופחס. מצה צורך הסיבו. אומר רשי והרשבם, שניהם, כי זה בן חוירו זה זכר לגאולו. כך אומר הרשבם ורשי שם, בדף כופחת עמוד ערב. מור אורן צורך הסיבו. ואז דנה הגמרא על שאר דברים. ותוספות מסתפק שם. תוספות בפסוח עם כופחת מסתפק, אם אכל בלא הסייבו, אם צריך לחזור כן או לא. אבל המחבר פוסק כמו הראש, שהראש פוסק שם מפורש, שמי שאכל או שתה בלי הסייבו, לא יוצא דחובו סויב. לכן אומר המחבר צריך לחזור ולאכול ולשתות. והרמו, אני טוען, גם טוען שצריך. אגב, הרמו חושש לאסוף הסקויסס בשלישי ורביעי, אבל בראשון ושני אומר שיחזרו, רק בלא יברוכו. אז יש משהו פה. אז נראה, רבי ישראל, העניין ככה. יש שם ספר באור החיים סימן קופסמחס. שם ספר אומר, טוב. אז ככה, אחסם ספר בקוף סמחת אומר, בור החיים, שנר שבס זה הלוכו למוישה מסיני. עונג שבס, יותר נכון. וקראת על השבת עונג, הרי הם דיברי דוי רייסה, כן, שמו טוב, אחסם ספר בקוף סמחס. בסימן ריש חס, אומר אחסם ספר, יותקון הסנביים, כי קראת על השבס עונג, זה הנובי ישר יום. הסתירה הזאת יש בתשובה זכר יהויסף, רבי יוסף שטרן, שב על הרוב, גן הגוינים היה, באור החיים סימן סמכתס. הוא כבר מעורר את הסתירה, בסדר, צריך לראות מה התאריך של איזה תשובה, התאריך יותר אחרון, כנראה שחזר זה והחליץ יותר בסוף תשובה אחרת. אבל ברמב״ם, בילכויס ברוכויס, פרק י' א', הלוכו ג', בילכויס ברוכויס, ספר מדו, באהבו. כתוב ברמב״ם שנר שבס זה דרבונון, הדלוקס נר שבס. הרמב״ם בהלכות שבס פרק ה' אומר שנר שבס מה מקורו? עונג שבס, וקראת על השבס עונג. נו אז מה זה, זה דרבונון, זה דוירייסה, עונג זה מן התירוץ הוא, אמרתי פעם בהזדמנות, עונג שבס זה דוירייסה, או תקונס נביאים תקרא לזה, איך שאתה רוצה, זה אחסם ספר, שתי אחסם ספר. אבל מה לעשות בזה? באוינג. לפעמים יש צ'ולן טוב, או תפינה כמו זה נקרא, הוא נהנה מזה זב קראת על השבא, זה בירה טובה, זה גם שקראת על האוינג, ברסיס. אז הפרטים, איך לקיים את האוינג שבא, זה דרבונון. זה על דרך אחסם ספר שידוע בכמה מקומות, באור החיים קוף סמך א', באור החיים ריש חס, ביורדי ריש למד ג', באגויס על מסכס מגילה בכל שעס בבלי ווב עמוד בייס. וגם בתור עצמו של התוירו, חמישה מקומות, חמיש וחומשי תוירו. חמש פעמים אומר אחסם ספר, מה הוא אומר? שחנוכה ופורים זה מן התוירו. שמעת? מן התוירו, על מה?
הגמרא שם במגילת דף י"ד, למה לא אומרים הלל בפורים? תראה סמרה שני תירוצים, או קריאוס הזו הלילה, ושם ידועים דברי המאירי, שהמאירי אומר שמי שאין לו מגילה יגיד הלל, למה המאירי לא מובא להלוכה, גם על זה מדבר, עכשיו סייבר וכסף סייבר וכו', ולא ניכנס פה לעניין הזה, אז אומרת הגמרא, תירוץ ראשון, קל וחומר, אז אני לא אומר, קריאוס הזו הלילה, וככה פוסק הרמב״ם, פרק ג' הלוכו, היי מלכוס חניקה, פוסק שקריאוס הזו, שהוא מדבר שם על הלל, פרק ג' מלכוס חניקה, פוסק הרמב״ם כמו התירוץ הזה. תירוץ השני, הקטה עבדה דחשווי ראשנן, וממילא לא שאלה להגיד עוד הלל, כי לא יצא לגמרי. אז עכשיו ככה, אז, מה אומר שם ספר? בעיקר בריש למד ג' ביורדיה, קורא לזה ככה, אם אחד בחנוכה, לא הדליק נרות, ולא אמר על הניסים, ואכל לטקס. שואלים אותו למה אתה אוכל לטקס או לביבות? כי חנוכה היום, אבל מה שחזן אמרו, אומר שם ספר, הוא עבריין דרבונון. אבל מי שגם לטקס לא אכל, ולא עושה כלום בחנוכה, לא על הניסים, ולא הדלוק הזנרת, ולא לביבות, ולא כלום, הוא עבריין דאורייתא, אומר שם ספר, כי הוא ביטל עם גנצן. אם הוא עושה, בפורים הוא רוקד ברחובות, אבל לא משלוח מנות, ולא מתנות לביונים, ולא על הניסים, ולא קריאס המגילה. אבל הוא רוקד! שאלים אותו מה אתה רוקד? פורים! הוא עבריין דרבון. הוא לא קיים מה שחזל קבעו מה לעשות. אבל כשהוא לא עושה כלום, קורא לזה אך שם ספר עבריין דאורייתא, אך שם ספר דן באגויס מגילה דבוב שם בשעס בבלי, אין הרבה אגויס בכל דם. מה, מה זה, אתה לא שמעת מה אני אומר ואתה קרא בכזאת חוצפה. א', אחסם סייפר מדבר עכשיו, לא אני. אבל תשמע טוב, יש גמרא שאתה אומר כל בוקר, תני רבי שמואל לא אומר, ביוד ג' דבורים התורה נדרשת. מה הראשון? קל וחומר, אומר שזה בקל וחומר זה דאורייתא, דוסי דוס. הגמרא אומרת ומה דוח מעבדוס לחרש בפרו אברינן שירו, ממיסו לחיים לא אברינן שירו, למה לא אומרים הלל? אומר שזה בקל וחומר זה דאורייתא, אז חנוכה ופורים ביסוידום זה דאורייתא, מה לעשות בהם זה דרבונון? אז מי שלא עושה כלום הוא עבריין דאורייתא, ומי שעושה מה שהוא עושה ולא מה שחזל קבעו הוא עבריין דרבונון. על דרך זה אני אומר אוי נקשבס, או שתקרא לזה הלא חולים של מלסינק בסרמצבי אומר בקוף סמחס, או שמושג אומר בריש חש תקון הסנביאים, אבל ודאי תקון הסנביאים וריקבולה, אבל מה לעשות? זה נר! אחד יש לו משהו אחר, עוד נחזור על העניינים האלה. אז אני אומר ככה. יש, רגע. הגמרא אומרת שקויס, דלת קויס צריכים עשינו. זה גמרא בפסוח עם קוף חס. אומרת הגמרא, יש כאלה שאומרים שתי הכוסות הראשונים, ויש כאלה אומרים שתי הכוסות האחרונים, וכל אחד יש לו סברה שלו למה. הגמרא אומרת, כיוון דאית מרחוכי ואית מרחוכי, אז זה מנה עדיף, אז תעשה בכולם. שואל הרן על המקום, בדפי הריף זה דף חוף ג' הרי סופק דרבונון לכולה, סופק דרבונון לכולה, הוא לא הסב, מה כולה היי? אני אומר, אז הרן מתרץ, מה זה תירחה? תשתה את כל ארבע גדול הסבר, זה לא תירחה גדולה, ואם בסוף תנידי שזה כנס בשטיין, מה יש, בוסי, מה קרה? תבוד שני אומר הרן, איזה תוריד? תוריד השניים האלה? אולי השניים אחרים. תוריד אחרים? אולי אחרים. אז תוריד השניהם? אז ביטלת כל הסבר. לכן תעשה בשניהם, כך אומר הרן. אומר, זה הרן לשיטוסי, אני אומר. הרן בפסוחים, הרן בסוקי שאומר, שמי שלא קיים את הדרבונון, זה לא קיים מיצה מן המובחור, אבל בדורי שיצא, של הרן ספקת דרבונון. לפי התזה זה ספקת דאורייתא, זה לא ספקת דרבונון, כי איפה שאני בטל את הדרבונון, גם דאורייתא לא יצאתי. אז מובן, שם תוספות לא יקשו את הקושיה, למה בכל ארבע קויסה? זה רן לשיטוסי, טוב מאוד, שואל, מתערב. דרך אגב, יש בשלטי גיבוירים, על יבומס, איפה? על המורדכה, לא על הרן. שיטי גיבוירים הגויס על המורדכה, פתחו יבומס, או יזדלד, מיד ביד בדף השני ביבומס, שאומר לגבי ניצוק, אם זה חיבור, כן או לא, ניצוק וכתב אמרה בגיטין, שגיעה בגיטין מטרת פרק שני, ניצוק וכתב, תשע שם בעמוד א', אומר הרן שם, שאיפה שיש לי סופק דרבונון, מה נפסק? שם אני אומר סופק דרבונון לכולה, אבל איפה שיש לי סופק, מה אמרו בדין הזה? יש כאלה שאומרים שככה אמרו, על דרך מה שנאמר בפסוחים קופחס, אומר השלטי גיבוירים שם, על דרך מה שנאמר בפסוחים קופחס, שמה? זה הפרוך של השלטי גיבוירים, כדאי, מדבר על ניצויק, אה? תשאל אותו, תעשה לי חיבור בניצו וכתב לזה דלת קייסס, דוי לחיבור.
פה אני צריך, רגע, אתה לא שומע שאני מדבר בכלל. אני אומר לך, תעשה חיבור, חבורה, בין ניצוי וכתפרס חיבור לדלת קיסס. שילתי גיבורם ביבומס על המורד חויס דלת. מה הוא אומר? כדרך שאומרו בארבע קיסס, ששם זה לא מחלוקת מה הדין, אלא מה אמרו, אז שם הולכים שם דבון לחומרה. הוא לא ראה את הרן, השילתי גיבורם. כי אם זה נכון מה שהוא אומר, אז הרן נראה צריך את הרמה הרן שואל ספק דרבון לכולי, תגיד שפה זה הרי סופק לא בא מה הלוכה, אלא סופק מה נאמר בשאלה הזאת. ואם הרן מיישב זה לא תירחה, או מצד שיתבטל לגמרי כל המצווה, אז זה לא הולך עם השלטי גיבורים דרך אגב. יש גם במשנה מלך, בלחוץ מגילה, פרק א', הלוך או ג', מדבר גם על העניין של הארבע קויסס שם מצד מגילה, באיורס מוקופס חוימה שלנו לא מזמן בעניין פורים, לגבי ספייקס, אם זה סופק, אם זה מייבת ישוע בן נון, הוא גם מכניס את הדלת קויסס שם בעניין הזה. נחזור לעניין, מה אתה אומר? יפה, יפה, אז הטייס הזה לא סובר כי הטייס בסוכה, דוסי קלור. זה פתור, זה ברבור כחמו. בסדר, גם הרן, אין הכי נמי, הטייס מסתפקים, אבל חכה. אני אבל אומר עוד משהו, רבו ישראל. דרך אגב, יש רב קיבי איגר ידוע, ידוע, איש יודע, אבל זה קצת ידוע. הוא ידוע קצת. אולי הוא לא ידוע בדיוק מה הוא אומר. זה על פי רוב ככה, שיודעים משהו, אבל לא ברור. וזה אצלי לא נקרא, אין בערך, אין לו ערך. אין בערך. או שאתה יודע או שאתה לא יודע. בקיבי איגר במערוך חס על חגיגה בדרוש וחידוש, אומר בקיבי איגר דובר גודל, שגדול שתקע שופר בראש השונה שחל בשבס, יוצא וחובוסוי. הוא מדבר שם על המוגן אברום בשין ממגימה לגבי אם קוטן יכול להימנות בקורבן פסח, ובוודאי שלא, כי זה לא לשם אוכלוב. קטן לא יכול להימנות, כי זה לא לשם אוכלוב, כן? אז הוא אומר, זה מי זה רייסי, אבל בשויפור בשבס, זה שם יעבירנו כל הברוך, כל הברוך, זה הטעם של מגילו ודוד. היינו תמיד בגילו, היינו תמיד בשויפור, ודבר רביעי בבית ציוד זין, לגבי תביל הסקיילים בשבס, זה גם מצד שם יעבירנו, ארבע דברים. כן, רק רגע, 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 אומר, זה אני רוצה לא... מי אמר את זה שלא כתייסבס? אתה, אז אתה תשמע עכשיו זה כן כתייסבס. כי אני אגיד לך עוד דבר, א', יש תיאוריה, ובקיבי איגר לא שכח כתייסבס. אי, יש כמה אחרונים שמורים לבקיבי איגר את זה, לאחר נשיקס הפורום, באמס, אבל זה לא מתחיל, אבל תשמעו אותו, רגע, רגע, הוא כבר רוחז צד אחד קדימה, בוא נגמור לאט לאט. הרבקיבי איגר מה אומר? שגודל שתוקע בשויפור בשבס יוצא דרחובוסי. עבר על שבוס דרבונון, ששם יעבירנו, שאמרו שבע על טייסה, אבל מדרייסה יוצא דרחובוסי. אומר הרב פרנק, בתשובי שר צבי חלק בי סימן פי חס, וגם בזלזיין גזונט, יש לו תשובה בספר שלי, הגוין גודל, ירושלים הרוב רבצל ז'ולטי, הגריסר למדו גבלס, גבלדיק, מי שנסיעה בצימן סמך דלת, גם הוא שואל את זה, שניהם היו רבני ירושלים, גם הוא שואל את זה, שרב קוויגר שכח את הטייס בסוכה דף ג' טייס בסוכה דף ג' הרי אומרים שמי שמזלזל בדרבון גם דרייסר ליוצו איך רב קוויגר? זה לא כדברי, ככה הרב פרנק נשאר בזה, רב צהל גם דם בזה פלא פלואים, אני לא מתחיל להבין את רבו יסע, תשמעו טוב יהיה רגע, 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 תשמעו טוב אני הכנתי את השיעור שלי, אתם לא הכנתם אז לא, בתשובס מרשג, רב שימן גרינפלד, מגן הגוינים היה, מהונגריה חלק אורח חיים סימן למדבוב, גם דן הזה, אבל הוא אומר שבקיבי איגר לא שכח טייסס. דרך אגב, אתם, רגע אחד, רגע, חבל שתפסיד. רק רגע, רק רגע, רק רגע, רגע אחד. דבר ראשון, הדרך הלימוד היא בקיבי איגר לא שכח טייסס. ככה זה מתחיל התירוץ. אין דבר כזה, מלבד שאני בקיבי איגר. אני נכד שבקיבי איגר, לכן אני אומר את זה, אבל אין דבר כזה שבקיבי שכח טייסס. יש בקיבי איגר אחד בשס, אחד ולא שתיים. שהרשש העיז לומר שהוא שכח טייסס. איפה זה? בשבס קוף יודבייס המודבייס, למטה, אין לומדס בזה. שם הגמרא מדברת על סנדל שנפסקו רצועותיו, שזה מאבד שם קיילי. השואל טייסס, כה של הרב רבל חונון, שבס קוף יודבייס המודבייס למטה. כה של הרב רבל חונון, מדוע לא ימייטה? ראיו ממישנו דקיילים פר י"ח, שגם שם כתוב היסוד הזה. רב קיבי איגר בין לשס על הגמרא, שהגמרא אומרת, שנית, רבי שנית לנו סנדל, זה לא שונה גמורה, אומר רב קיבי איגר בין לשס, צורך ריון, למה לא ימייטה מישנו בקיילים פר י"ח? מה משנה, זה לא לומדה, זה יותר... אומר הרשש, אגף שיטפל אירו בטייספס. כמה מהרשש בשבס קופית בית. אני לא מקבל את זה. מסתובת רב קיבי איגר לא היה כזה טייספס.
או ששמעתי פעם מישהו אמר שבאיגר למד גמרא, אז מיד הוא עורר וכתב את ההגעה שלו, ואחר כך זה טייסבט, בסדר, אבל זה לא מסתבר. אבל רב גמאיר שאמר את הדרוש וחידוש בחגיגה, הוא ודאי לא שכח לא טייסבט, בכל לא בערכים ולא בכל מקום. למה לא? עכשיו, זה התיאוריה, אבל למה לא? דרך אגב, הנויה מלימלך, שכדאי ללמוד אותו, לא רק רב שימי שקופ ובורגבר, גם נויה מלימלך צריך ללמוד. אני מתלמיד והבחירים של רב חיים שמולביץ, אני לא למדתי בחבר, לא למדתי במיר, אבל זרועים למדתי שנתיים אצלו. כשהוא היה אומר בשיעור שמיעו טוב, דרבה זוקט, הוא אמר, הרבה אומר, אז למי הוא התכוון? לבירוך ממיר? לא, לצן זרוב, לדברי חיים הוא התכוון. כי זה היה ידוע בשיעור שהוא אומר, הרבה זוקט, זה מקרא צן זרוב. יום ראשי שיבס לא יודעים אפילו איך שזה נראה, עד שוב יש דברי חיים. מה המתקרית דברי חיים? הוא למד הופוך ויושור, ולמה אני מזכיר את זה? כי הצן זרוב אמר שאין לו כוח, אבל אם היה לו כוח, הייתי עושה חיבור על הנויה מלימלך כמו שעושה אבס יוסף על ארבע טורים. אני לא מוכר לכם פרולוקשן, זה כתוב בספר מליצה איש חובה לבודו, ביורצת של הנויה מלימלך. בספר מליצה איש, זה דרך אגב הסבא של הרבנית, שלא משנה, הרבא, שתי הרבא שלו בצל החוכמה. אז הוא כותב, שומעתי ממויר ורבי, הגויין רב שמואל רוזנברג, שהיה אונסדורף הרוב, תשובס בר שמואל, על מקבועס ותשובס, זה היה גן הגויינים, תמיד שכתב, שאומר, ששומע מהרב הקודש דברי חיים, שאומר שאין לו כוח, אבל אם אין לו כוח, הוא עושה חיבור על הנויה מלימלך, כמו בס יוסף על ארבע טורים. עכשיו רב חיים היה אומר, ברי דה רבה, מי זה הרבה? הצן זה רוב. עכשיו תשמעו נויה מלימלך. עכשיו תבינו מה זה נויה מלימלך. הנויה מלימלך אומר פרשס, למה אני מזכיר אותו? הוא אומר בפרשס ויגש, ועל זה אני מכריז פה לפני פסח, שהפוך חשב, כולל חשוב מאוד וזה עולה כסף. אני מוכן לקבל עליי שנה הבא את כל ההוצאות של הכולל. שמעת הרב מוזס, כל ההוצאות, האם תתרץ לי את הנויה מלימלך הזה? אבל לא צריך להשיח, תרץ את המלך בבעות שנתיים אפילו. מה הנויה מלימלך אומר? יש נויה מלימלך בפרשס ויגש! רק רגע, גם כן טוב, גם טוב. פרשס ויגש, אני אמרתי את זה ברבים, אתה בסדר? פרשס ויגש, וסיהודו שולח להוירוס לפונו. זה אומנם כתוב בשיר, פרשס ויגש, אומר הנויה מלימלך, צורך חיון וצורך ביור, למה נלקחו סורו בייס פעומים אצל פארוי ואבי מלך, ורבקה אמנו נקרא רק פעם אחת. דובר שיינו שואל, למה אצל סורו, אמר אברום אבינו, אמרי לי אחוי סיאת, תוכל את הפסוק, ואצל יצחו כתוב אמרי לי אוכיהו. ואז יגידו שזה טעות סופר, אז בתירוץ שלו תראו, וזה שאומר יצחוק אוכי הוא ולא יחוי סיקי זוכר ונקי וזה לא אותו יסוד, וגם זה פלפול. ואין פסוק כזה בחומה שלי. גם אצל יצחוק כתוב אמרי לי אחוי סיקי, פקרת, אצל אברום כתוב וגם הוא אומר אוכי הוא. אבל אצל יצחוק כתוב אמרי לי אחוי סיקי, אין פסוק כזה. ויש שם שתי דפים בנויה מלימלך. אז מה? התירוץ הוא בתוירוסו של רב מאיר כתוב קוסנוס אור. עם א', לא עם ע', זה ידוע הרי מדרש, שהיה כתוב אור, בחומש של הנויה מלימלך היה כתוב, אם ריבי אור, ואיזליש, אם רב קיבי איגר, לא היה כתוב הטייסבס בשבס לופיוטוויז, אז הוא לא שכח את הטייסבס, טוב, זה מה שזה, אבל נחזור לענייננו. אז מה כתוב ברב קיבי איגר? זה תראו אחר כך, תעכלו את זה אחר כך, זה בקשיש. אז מה אומר רב קיבי איגר? שגודל שתוקע בשויפו בשבס יוצא דחובוסוי, של הרב פרנק ורב בצלל, והמרשק מדבר אבל מיישב, שזה נגד הטייספס. אז אמרתי פעם, זו סברה פשוטה, רבו ישראל, איפה אמרו תוספות בסוק ידב ג' את היסוד הזה, או הפיסקי טייספס בברוכס אמרו את היסוד הזה, שמה? שאם אתה מזלזל בדרבונון, אז גם את הדרייסו לא יצאת. זה הכל! כאשר המתכונת של דרבונון זה בחפצה של המצווה, שמו ימושך אחר שולחונוי, ואז הוא מחוץ לסוקה. אבל תסבירו לי, מה נוגע השם יעבירנו לקשרו של שבורים אפילו לפי בריסק? הוא יעשה עם כל החומר של בריסק, ויצא איתו חבר, עשה גוולדיג ובלדוקי האוצום, השם יעבירנו, זה דבר דדי, זה לא נוגע לחפצה של המצווה, לא שייך לפסול שופר מצד שם יעבירנו. אם החזל קבעו, אתה תשב, רואי שוברו בו עם השולחן בתוך הבית, כי אני מפחד שאם השולחן יהיה בבית, תימשך אחרי השולחן ואז יצאת מהסוכה, שם קבעו תוספות שדרבונון כזה עוקר אפילו מדרייסה. אבל איפה שזה דבר צדדי שלא יכול לפסול, וזה לא נוגע לקשרו של התקיעס,
שם גם טויס יודו, וזה מה שמתקבל רבי עקיבא איגר. מי שרוצה לחלוק, שילך למקווה, איכל דוס יאמס. מה אתה אומר? איכל משקצי, דו, בוס? לא הבנתי. נו, אז כקוי רבתירו. כקוי רבתירו, זה איך רפס, זה איש גנצן בוטל. מה? אז זה רבונון, אז זה מורדכה בשבוע, עשם כבאי יקוף חופטס, קוף חווה אין דלת, פונים אירס למד דלת, ושח בריש חס, וכו' וכו'. אז איך הרב שלי זה גר תקע בשבת? אני לא יודע מי זה הרב שלי, זה הלב העברי, אתה ראית את זה, אני לא... לא יודע, משהו תקע ב... הרב כבאי יקר אומר שאפשר לתקוע, מה אתה רוצה? כבאי יקר, עד רבה, עכשיו יראה את אתה בכבאי... כבאי יקר אומר שיצא את החובו עשוי, הם שואלים רק שהטויסס חולק, אז אני אומר שזה לא חולק. כבי עגל לא, רעה, אבל זה לא נוגע לעניין, כי זה לא בגוף של המצווה, זה מה שאמרתי. למה במצה לא חוששים? מה? במצה לא חוששים שמעבירנו דלת אבי שבת. אז למה במילה לא חוששים? רבים, רבים. למה במילה? רן. בסגייסב. מאור ישראל. טורזו. מאור ישראל. מאור ישראל. מאור ישראל מביא גם ברסורי. הרב חזור מגיע ומתפלפל בגלל הכי איזה. הטורזו, הטורזו, מפורסם, בתוף קופי חס. הוא אומר שהתירוץ שלה בשביל זה דויחק, רק הוא אומר, מוקם שהתוירו איתירו לא ירוצו חכומי. שלוש פעמים. שלוש פעמים. אבל אני אמרתי, תשמע, אתה מושך אותי. אני אמרתי, אני אמרתי פעם, שזה לא שלוש פעמים. זה לא, תן לי לדבר. זה לא אותו טור אזור. כי בטור, תשמע טוב. אני חולק על מר יצחייס. לא מגיע לקרסוליים, אבל הוא לא צודק. מר יצחייס בנידה סמך א' עמוד בייס, על קסומים. הוא שואל, איך חזל פסקו שקסומים, הרי כתוב דם דולי קסם, אז אם פורש בתויר, לפי הטור אזוב זה יורד. איך הספרדי שואל את זה, דיבר ספיר. אז הוא אומר, רק רגע, אז הוא אומר, מר יצחייס, הטור אזוב הרי אומר ברחיים שם מפורסום, שאין כוח ביד חכומים. אז אני אומר ככה, בטור אזוב ברחיים אין זכר בלשון, אין כוח. ביורדי יקוף י"ז, בכל שמיש בצימן בייס, אומר הטור אזוב, כל מוקם שמפורש בתויר או להתר, אין כוח ביד חכומים. באורחיים הוא אומר שהתוירו ריפטו ביום השמיני אפילו בשבס לא רוצו חכומים לאסויר וכיוצא בזה כוספתי, ירתה מה זה? אם לא הייתי אומר שיעור היום כלום, רק את הטור הזוב הזה דיינו, תשמעו טוב מה שאני אומר. הוא אומר וכיוצא בזה כוספתי ביורדיה. אני שאלתי פעם, הוא אומר הטור הזוב זה לא ראשן, מה זה וכיוצא? וכן כוספתי! מה זה וכיוצא בזה? התירוץ הוא זה לא וכן כוספתי. ביורדי יש אני מדבר על הגר אשר בשעריך תתננו או מוכו לנויכי שהתורה אמרה מפורש אתה יכול למכור לגוי שם אין כוח ביד חכומים לאסור כי התורה היא תירה מפורש אבל כתוב שמי לדוחה שבס כתוב בתורה שיעשו בשבס הדרש הוא ביום השמיני איפה שזה דרש שם לא רוצו חכומים למה לא רוצו? שאל אותם מה זה מעניין אותי בכלל? זה בכלל לא סוגיה מה, למה לא רוצו. רגע, אז בקסומים כן רוצו, ולכן אומר הטור אזוב נפלא, וכיוצא בזה כוספתי, כי זה לא אותו דבר. אז לא שלושה טור אזוב, שני טור אזוב. מה? נכון, נכון, הריביס, ריביס ועקום. בסדר, אבל מה זה, יש הרבה על זה. אבל אני צריך לדבר עוד דברי, תשמע, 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 לא חס ושלום, זה בסדר. בסדר גמור. הוא בסדר, אני זוכר אותו. זוכרתי מיומי מקדם. רבי ישי, אני חוזר לענייננו. באוינת שבס ונר שבס, מה שדיברנו מקודם, סתיר בחסם ספר, תשוב וזכר יוסף סימן סמכתס. אבל אמרנו שאין בעיה עם הרמב״ם, שהוא אומר בלחוס ברוכה, שמה, שנר זה דרבונו, ופה הוא אומר שאוינת שבס. כי האוינת שבס זה יסוד הוא מן התוירו, כמו חנוק ופורים, אבל מה לעשות? אז אני אומר ככה, עוד יסוד. אם נאמר שחזל נתנו שתי דוגמאות איך לקיים את המצווה, מסתבר, פי סבורם, מסתבר לומר שאם ביטלתי דבר אחד ונשאר לי הדבר השני, אז לא הכרתי את הדוארייסי, כי יש לי דוגמה אחרת לעשות את הזהו. אני אומר לדוגמה, אוינג שבס. אוינג שבס זה תקונס נביאים, או לפי החסנסי בקום זה נוחס, זה הלוך חומשים של דוארייסי. אבל מה לעשות? זה דרבונון. אז אם יש צ'ולן טוב, או תפינה טובה, או בירה טובה, או בשר שמן, ובזה הוא מקיים את ההוקרת על השבס אוינג, אז אם אחד לא הדליק נרות הוא עבריין דורייסה, מה פתאום? יש לו עוד דוגמה איך לקיים את העונג שבס. עכשיו אני אומר לגבי הסייבה, המורדכי בפסוח עם צדיק טס עמוד בייס, המורדכי שואל, מה פתאום ארבע קויסוס? קח ארבע מצות? קח ארבע מצות, שואל המורדכי. וזה מתאים לרשי ולרשבם בפסוח עם קופחס שאומרים שזה זכר לגאולו, וזה חירוס. המורדכי לא זה, באמת שם ההגאות ביג די ישע.
על המורדכה, יש הגאות בגדי ישע, הוא אומר שרשי הרי אומר פעם את הטעם של ארבע קויסס, כמו שהרשב"ם אומר בהתחלת ארבע פסוחים מצד ארבע לשונת של גאולו, הוצאתי וגרלתי בבית יצאת, כן? ורשי בדף קופחס אומר, קויס פארוי, כתוב שלוש פעמים, וקויס בירחס המוזל, אז בעצם מה נוגע לגאול לשם? אז הוא אומר, זה היה בגלל יויסף, ויויסף הרי נכנס לבית הסוהר, וככה התגלגל כל הדבר, אז זה גם נוגע לגאולה. אז הוא אומר, אם היה לי טעם, למה רשי אומר שתי טעמים? אז הוא אומר שם בגדי ישע, שבעצם לגבי הטעם של ארבע לשונה של גאולה, היה מספיק לקיים את זה במצה, לא צריכים ארבע קויסס. אז בא הטעם השני, קויס פארו, לכן תקנו את זה בקויסס ולא במצה. כך אומר בגדי ישע שם על הגויס מורדכה, ששואל את זה. אבל המורדכה נשאר, אם ניקח אותו לאמס, אז יש עוד צורה איך לקיים את החירוס, על ידי ארבע מצויס. אז ארבע קויסס, אפילו לדעס הטייס בסוקי דף ג', אפילו ביטלתי הסייב ובדלת קויסס, לא ביטלתי את הדוי רייסי, כי יש לי צורה לקיים את החירוס במצה. אז זה עוד דבר, שאפילו לדעס, שוב חוזרת הקביעה, מה הספק של השאילטס? אבל אמרתי רבי, זה הספורנו אומר בפרש עשראי, על הפוסוק, שיבה סיובים תריך על מצויס לחם אויני, והגמרא אומרת בפסוחים למדבוב, לחם שאוינו לדבור, עם הרבה שאתה מדבר בגודל הזה, אבל הספורן אומר שביסוידוי זה לחם אויני, כי היו עניים וכו'. אז אני אומר עכשיו ברמב״ם, רבו ישראל, תשמעו טוב. אם היה כתוב ברמב״ם כמו ישראל במשנה, חי עבודו בכל דבר ודויר, לירויס אסעצבוי. לירויס לא צריכים לעשות איזה מייסה, מספיק מחשובה. אני חושב שאני כאילו יצאתי מצרים. שם היה מועיל גם ארבע מצויס, כי ביסויד מצה זה חירוס, כמו שהרשב"ם ורש"י פסוחים קופחת אומרים. אבל יוד ורם אומר חייב עוד אומר להרויס, אז שם לא מספיק מחשובה, כי מחשובה אתה לא יודע למחשבה שלי. מלאך יודע מחשובה, זה טייס בשבס, דף יוד בייס. אבל גם שם יש אלי הרבה, שם הרצחי את מביא אלי הרבה, שהרבה שואל בסימן קוף א' אלי הרבה, מהרצחי שם בשבס יוד בייס. טייס אומרים, טייסוס לא הביאו מקור, אומר המרצחי. קצת מפליא אותי, טייסכם מקור? הם עלם המקור. הם המקור, זה מור הברי. אבל הוא אומר, אבל הוא מביא אליהו רבי, שרבי אומר שתפילה שלוי מהמלך כתוב בבית המקדוש, כי אתו לבד חו יודעתו אס לבב האודום. כך אשר אליהו רבי בסימי קופל מביא מהרצחי סלטייסס. אבל יהודי אחר ודאי לא קורא מחשבות. אז לכן אומר הרמב״ם, חייב האדום להרויס. אני צריך לעשות פעולה רצינית. אז מצה לא מספיק להרויס. לירויס אולי כן, אבל להרויס לא, למה? כי ביסוידו אומר הספורנו זה לחם אויני, זה לחם אויני, אז שם אתה מראה לשני חירוס? אם זה הלירויס, דיינו אולי, אם זה היסטוריה של פעם, אולי מצה מספיק. היות ולהרויס, והיות ואתו, אז צריך דלת קויסס. ניפלו הרמב״ם, שהרמב״ם מזכיר בהלכה הזאת רק את ארבע קויסס ולא מזכיר מצה, אבל הוא יכל להזכיר גם מצה בהסייבה, כי כיוון שהרמב״ם סובר להרויס, והרמב״ם אומר אתו ולא היסטוריה של פעם, אז הוא מזכיר רק דבר קויסס בהסייבו, ואת המצה הוא מזכיר בהלכה אחרת, ניפלו אדמוי. נגד דבריי עומד הבריסקרוב, ולאחר נשיק הספורי של מורון גן הגוין עם הבריסקרוב, לא זכיתי להבינו, רבו ישראל, לא זכיתי להבינו. אני לא יודעת אם יש פה בריסקרוב או לא, הבאתי קופי ואתם תשמעו את הבריסקרוב, ואחר נגיד גם דברי הגודל, ואני מבטיח לכם שלא תתחרטו. רגע, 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 מה מיץ הנביא? אם כתוב שזה דלת קויסס, זה בסדר, מה אתה מחפש חומרס? מה אתה עושה לי סיפור ממיץ הנביא? רגע, מה אתה אומר? לא! כיוון ששכחת מה שאמרתי, שהספורנו אומר שאם כי מצה זה מראה חירוס, אבל ביסוידוי זה לחם עויני, לחם של עניים. אז אם אני מדבר לעצמי, אז אני מחלק ואומר, זה אמנם לחם עויני, אבל זה גם זכר לחירוס. אבל הרות ואתו, אז לא במצו, כי זה לחם עויני, שח קויסס. מובן הרמב״ם שהזכירה קויסס ולא זו. הרבו יש הקשמו את הבריסקרו. באים חויס חומץ ומצה פרק ז', אני מבקש לשמוע, אנחנו עברים שקרוב לא של מילו במילו, אפילו שאתה יודע את זה, אבל בוא נלמד אותו ונראה אם הוא צודק או לא, אני לא מבין אותו. לפי חוך כשסויד אודום בלילו הזה, זה לא שנרמה לפי חוך, בלוך הז', צורך לאכול ולישתו יסבו מייסב דרך חירוס, ואמוסי צריך עם הסייבו, בשעס אכילס כזייס מצו בשתייס ארבע קויסס. דרך אגב, הוא מזכיר את זה פה, כאילו זה הלכה אחת. זה לא כתוב ברמב"ם מה שהוא מזכיר. זה כתוב בהלוכו חס, בהלוכו וו וזין מזכירם רק דלת קויסס, יפתחו את הרמב"ם. הוא כאילו מישהו התיק פה כאילו שתי הלכות, שלושה הלכות ועשו מזה סלט של הלכה אחת. וזה יסוד, אבל לא רק זה. עד כאן לשוינו אומר, אין לשון כזה.
מדברי הרמב״ם האלה מבואור, דמצווה ססיבו היא מצווה בפני עצמו שיוכל וישתה בלילה הזה, והוא מייסב דרך חירוס, אלא דחכומים קבעו למצווה זו בשעת אכילס מצה ושתייס ארבע כוסס. אבל על כל פנים, מצווה בפני עצמו היא, ולא מדיני המצווה של מצו וארבע כוסס. זה לומדס נפלאה. הבריס קירוב אומר, הסייבו בדלת כוסס. הסייבו בכין הסמצה, זה לא הלכוס מצה, זה לא הלכוס דלת קויסס, זה הלכוס הסייבו. זה הלכה שחזל קבעו מתי להסב, אבל אם אתה לא מסב, לא פגעת, אומר הבריס קירוב בהמשך, במצווה של דלת קויסס. לא פגעת במצווה של אכיל הסמצו. אומר, וכדחזינא דגם בשאר אכילוסו ושתיוסו עם היסב, הרי זה משובוך. דהיינו דמקרה קיום מצווה של הסייבו, וכן הוא בשולחנו חורכה עם סימטופה עם בי סיב זין, דלכתחילה יסב בכל הסוד. אז הוא ראה את ההלוכה. תשמעו את הבריס קירוב את הסוד, אז עשו לי טובה. הרי דמייסה הסייבו היא מצווה בפני עצמה, ושייכה גם בשאר אכילוסו ושתיוסו. אז זה משובוך, שם זה משובוך ופה צורך. אלו דאינו מחויוב לו, רק בשעס אכיל עצמצו ושתייס ארבע קויסס. אבל בעיקר דינו אין לעניין עם מיצוס אכיל עצמצו ושתייס ארבע קויסס כלל. לפי זה, אם אכל מצה או שתה ארבע כוסות בלא הסיבה, בלי להסב, אין כאן שום גריעות במצווה של אכיל עצמצו או ארבע קויסס. רק דלא יקיים, מצווה ססיבו, שהיא מצווה נפרדת לגמרי. זה הפרז הזה, איך אומרים, השורה הזאת היא, זה נגד המחבר ונגד הרמו. המחבר כותב מפורש, מי שצריך להסב ולא הסב, לא יצא ידי חובתו וצריך לחזור ולכו ולהשתות. אפילו הרמו שאומר שהוא חושש בכל שלישי ורביעי, לא יסוף על הקויזס, אומר אבל בראשון ושני, תחזור, בלי ברוכה. לפי הבריס קירוב אין מה לחזור, תכף תראה שהוא אומר. והנה, בתוסף פסוחים דף קופחס, נסתפקו עם שוכח ולא הסב, אם יחזור וישתה, והראש שם מבואור דאם אוכל הכזייס מצו ולא עשה ולא יוצא, ולכוירו מבואור מזה להיפוך ממה שאמרתי, וסביר אלה דדין עשה והוא דין בקיום המצווה של מצו ודעת קויסס, דילה מחי עמי לא יוצא, ועוד לפי מה שקוסבו הרי לכוירו לא שייך כלל שיחזור ויוכל בעשה בו, וכבר קיים מצווה סחריל עצמצו בשלימוס, ואין בו שום גריאוסו במה שאוכלו ולא עשה בו, ממכן המצו שואך אל אחר כך היא כשר אכילו ושתיו, כמעט כבר יוצא דחובו עשוי. פה אני מדבר על הרמו, הבריס קירוב אומר פה, לא רק שלא חייב, מה פתאום שתחזור? מה אתה עושה? כבר יצאת את המצווה, מה אתה רואה? שתי זייסים, יש כזה, עשית כבר, שתית ארבע קוי, מה אתה מבלבל את המוח? אז מה הרמו צריך להגיד שראשון ושני יחזור וישתה בלי ברוכו? אז גם ברמו כתוב שהסייבו זה בגוף המצווה. אפילו לזה, כבר שהבריסקו אומר שאין לו מה לחזור. בסדר, אז הבריס קירוב יגיד על כולם צורחיון והוא צודק, הראש צורחיון, הרמחבו צורחיון, הרמה צורחיון, אז כמי פסקת? מה זה מה? כולם יודעים שהבריס קירוב אמר שהרמב״ם זה דין צדדי. אבל אני שואל, אתה פוסק פה נגד המחב, נגד הרמו, וגם ברמב״ם אתה לא צודק. אני עוד לא גמרתי, למה? כי ברמב״ם כתוב לפי חוך, על זה ציבו השם בתורו, וזוכרתו כי עבד או אישו. לפי חוך, תן לי לדבר, עוד לא גמרתי. לפי חוך, אומר הרמב״ם, אנושים ונושים חייבים לשתות דלת קויסס בעשיבו. למה? שאלתי למה הרמב״ם לא מזכיר מצו שם? מה הוא מזכיר מצו בהלכה ח' ובפרק ו'? פה תזכיר לאכול מצו ולשתות קויסס. מה אתה מזכיר את זה? התירוץ הוא, אמרנו הרמב״ם להרויס ואתו. הרמב״ם ממשיך לפי חוך. אז זה יוצא ככה ברמב״ם. עצם המצווה של דלת קויסס, אם חז"ל אמנם אמרו, תקינו רבונון, הפשט בחז"ל בדף קופטס בפסוחים, תקינו רבונון, הפשט הוא שזה במה לקיים את הבכל דור ודור שחי ועודו, ועל זה ציבו השם בתוירו, אומר הרמב״ם, שבזוכרתו כעבד או איש, זה המצווה ססם מן התוירו. איך לקיים אותה? אומר הרמב״ם, אצלי מקיימים אותה עם דלת קויסס בעשה בו, לא עם מצו, כי מצו אמרנו זה המורטחה, זה לירויס, לא להרויס, אבל זה הלפיחו, זה ההמשך, ואם לא עשית את זה, צריך לחזור, כבר שזה הלפיחו, ההמשך של חיוב התוירו, ולפי דעת, רגע אחד, אבל אתה שהבריס קירוב, אז מה, כמי פסקת? גם נגד המחבר ונגד הרמו? מה בתויס וסוק? כדי בסוק אומרים שלא יצא מן התוירו. לכן לא יצא, זה השוכן לא אומר, שלא יצא. אז אני שואל, אבל הבריס קירוב כמי הוא לומד? חולק על המחבר ברמו? מי נשאר לנו, החופץ חיים? יש מחבר ורמו, אז שניהם אתה רוצה לחלוק. וברמב"ם זה גם לא כתוב. אני אמשיך לך את הרעיון. אחר כך הוא אומר, הראש צורך עיון. אני למדתי אחרת. אם אני אומר נגד הראש, אז אני צורך עיון.
אז זה ראש צורך עיון, הראש צורך עיון, המחבר צורך עיון, הרמות צורך עיון, ומה שאני אומר זה צודק. אז ברמב״ם אני אומר כתוב, אם לא היה כתוב לפי חוך, אם לא היה כתוב רבו ישראל ברמב״ם לפי חוך, חייבים אנושים ונושים. זה בצרפתית זה נקרא פרדונאבל, זה עוד מקובל, אפשר לקבל את זה. כתוב ברמב״ם לפי חוך כהמשך להלכה שעל זה ציבו השם בתוירו. לפי חוך צריכים לשתות כבר בכל ישראל. נראה לי, אני הזדהיתי, אני הזדהיתי. מי שרוצה, אני אין לי זמן, אני אחרי השיעור. מה אתה רוצה? שמה? שזה שתי הלוכס? לא, לפי הרוז זה היה באותו הלוכס. מה? זה רק משובוך! אין חיוב! זה רק משובוך! גם ביסוד הרב לא מסכים. והספסמס אומר דרך אגב, שאני אזכיר אותו תכף, תראה מה זה משובוך, מה זה קרה משובוך. רבי ישי, אתם רוצים תקבלו, אתם לא רוצים גם טוב. מה הבעיה? איך? כי הרוז סובר שביסוד הזה הרי כמו שהרשב"ם וברש"י אומרים, בדף קופחה זה חיירוס גדוס, רק הרמב״ם זה לא מספק אותו, כמובן שהרמב״ם גורס אחרת להרויס. ודרך אגב, הוא שואל על הראש, רבו ישי, סתכל בראש, בקוף תזיין, במשנה, בכל דור ודור, חי ודום, לירויס אס עצמא קיריוס, הראש לא מזכיר את זה. כל המשנה הזאת, הוא רק מזכיר, בכל דור ודור חייב להוידויס ולהלם. הוא לא מזכיר את הגנצל לירויס, אז הראש לא צריך את הלירויס וודאי לא את הלהרויס, אז לכן גם במצו לא יוצא. לפי הרמב״ם במצא שהוא לא יסף, לפי הרמב״ם במצא שהוא לא יסף לא קרה ברוך רציני, כי בין כה וכה הוא לא יכול לקיים את הרחול דור ודויר, כי את הרחול דור ודויר הוא חייב על ידי ארבע קויסס, כי זה להרויס ולא לירויס, זה מה שאמרתי. מוירה ורבו ישי וורד באגודה פרשס צו צו וסהרון וסבונוב, אומר רשי ידוע בשם הטרס כהנים, גם אלה שאוהבים רק לשמוע לומדס מציע להם לשמוע גם דברי הגודל. אז בוא נראה. רש"י ידוע, אין צו אלא לא של זירוז מיד ולדוירויס. רש"י תיבות, מזל. הכל תולוי במזל. מיד, זירוז לדוירויס. הכל תולוי במזל, אפילו ספר תוירו שבהיכול. איפה זה כתוב? בזוהר הקודש. מה? איפה? לא, זה כתוב בזוהר, פרשס נוסוי. אבל בפרשת נוסוי, מה אתה אומר לי שצריך לזויה? המרמשיף, פירושים נחמודים של המרמשיף. סוף חולין. השטיקל הראשון הוא מביא כוס בזוהר, אבל הוא לא אומר איפה. אז הוא מביא את הזוהר, והוא לומד פשט בזוהר הזה המרמשיף, דרך אגב, זה הממרה הראשונה שלו בסוף חולין, נכון? פירושים נחמודים, מרמשיף, לא מרמשיק. מרמשיף, מרמשיק היה תמיד שחסם ספר. אז המרמשיף אומר שם, שהגמרא אומרת בעירובין מבוא, והמועצה מציע מה יעשה בו, יקנה באיזה ספר תוירו. אז הוא אומר, זה הכל תולי במס, אבל זה לא שבאיכול, הוא מוצא מציע, אז הוא קונה ספר תוירו. הסתמר הרוב, הקודש ותויר, רבי אליש, אמר פעם, רבון של ישראל, אמר פעם ככה, כן, ככה אני אומר, רבון של ישראל, שמע טוב, הוא אמר פעם ככה. מה הפשט בזוהר הזה? זה דרך אגב. יש 50 ספרי תוירו, פה אין מקום, אבל נגיד שהיה מקום. בספר אחד מסכן, לא מוצאים אותו אף פעם. זה פשטס. הכל תולוי במזל, אפילו ספר תוירו שבהיכול, לא מוצאים אותו. אותו כן מוצאים. אז הוא דקדק, אז הלשון היה צריך כתוב, אפילו ספר תוירו שמהיכול. הרי מה המזל? מי שמוצאים אותו. אז למה זה שבהיכול? שמהיכול הוא אמר, היה צריך כתוב. אז הוא אמר, לא, טעיתם. מוצאים ספר תוירו וקוראים בו, והציבור מדבר. אז למי יש מזל? הספר תוירו שנשאר בפנים, לא זה שיצא החוצה. הכל תולוי במזל! אפילו ספר תוירו שבהיכול! כמו שאומר פונדל, מה יש לי מזה שהוציאו ומדברים בין גברו לגברו ובתוך קרס הטרק כמו שידוע, אז למי יש את המזל? הספר תוירו שבפנים, זה אמר אסף מרוב. נחזור לענייננו רבו ישי, זה אויסיאס מזל, שלושה דבורים. אבל אני אומר ככה רבו ישי, יש פסוק בפרשת השבוע, והנויסרס ממנו יויכלו בני ההר, זה הולך על מנחה. והנויסרס ממנו יויכלו בני ההרוין במוקו עם קודויש תאוכל, בחצר אוהל מויד יאכלוו. שלוש פעמים מוזכר באותו פסוק, לא שנחילה. והנויסרס ממנו יויכלו בני ההרוין במוקו עם קודויש תאוכל, בחצר אוהל מויד יאכלוו. אז הפשט של האכילו ראשונו זה לגופוי. צריך לכתוב שאוכלים שיריים, הרי מיכס קהנים לא נקמץ איזה, כולה כלא גדולה, אז צריכים להגיד, יאכלו. הדבר השני, מצו יסתה אוכל במוקם קודש, אומר הטרס קהנים, ידוע המפורסם טרס קהנים על המקום,
אין לי אלו כולו מניין מקצוסו ואפילו כלשהו שנאמר תאכל. אומר המלבים על המקום, המלבים מכאן המקור של הרמב״ם בלחוש חומץ ומצה פרק א' הלוך או זין, שהרמב״ם אומר שבפסח אסור לאכול אפילו כלשהו שנאמר לו יאוכל. אז כולם שואלים מי צריך פסוק חוצי שיר עושה מנתי בו, וההפך אם כתוב לא תאוכל אז כזייס. יש קושיות מפורסמות, זה סוגיה בפני עצמה. אומר המלבים, לא, יש הבדל בין יויכל שזה הולך בגברה ואז נמדד כזית, לבין תאכל כמו באכילת סקוטשים, חסם סייפר, ממטס וכו' וסימק קופמם, ולאפיקיום בסוף חלק ראשון, ממגימל, שאם זה מצווה של, לגבי לחם הפוני, מגיאני כפול, שזה נאכל על ידי כולם, רבי סלבי פעמיים בסימן בייס ובחלק גימל נון א', וכו' וכו'. אם יש מצווה, זה בעצם מחלוקת ראשוני בראשון את דבדל דמות בייס. רגע, הרבה יש, תשמעו טוב. אז אומר המלבים, תאוכל, זה אפילו כלשהו, זה התרס כהנים. דרך אגב, אך סמסייפה אומר את היסוד הזה בחלק שישי סימן סמכי, מוקלט פה, תבדקו את המקורות. חלק שישי, לא רחיים, סימן סמכי. אומר אך סמסייפה שאיפה שכתוב תאוכל ויואיכל זה גברו, זה כזייס. איפה שכתוב תאכל, הדבר צריך לאכל, זה אפילו כלשהו. אומר אבני נזר בשין עין זין באורחיים, בהגוי למטו, אני זוכר את הלושן שלו, הוא אומר ככה, כושל ליסמו יחל אחרוין, ובפרט בדובור שאין לו מוקר בשס. לאחר נשיק לספור, גן הגויד מבנזר, אבל אני נלך שם ספר. א' אחר ספר הוא לא אחרוין, אצלי הוא רישן, זה דבר שישה. אבל נזר אומר במקום אחר, אחר ספר בגרויס דרך ארץ. אבל מה הוא אומר, דובור שאין מוקר? הנה הטרס כהנים, זה המלבים. מה זה אין מוקר בשס? אחר ספר מחדש שם מעצמו, הוא לא מביא את הטרס כהנים. בסימן סמכי חלק ווב. שתאוכל זה הולך על החפצה ולכן אפילו כלשהו. הוא מדבר על שור הניסקי לא יאוכל שם בתשובה. אז אומר אבני נזר, קשה לסמוך עליו על החילוק שלו בין יויכל ליאוכל, ובפרט שאינו מוקר בשס. הנה תרס כהני פרשסב, מצויס תאוכל במוקם קודש, לא שנה תרס כהני, אין לי אלא כולו, מניים מקצוסו, ואפילו כלשהו, אומר תרס כהני, שנאמר תאכל. על זה אומר המלבין, תאוכל הולך על החפצה, אז אפילו כלשהו. יש לו מוקר או אין מוקר. אבל נחזור לענינו, רבו ישי, זה אומר, עכשיו אני אומר ככה, הדבר השלישי שכתוב בחצר אוהל מועד יאכלוה, כתוב בנציב, בעמק דובור, שזה נאכל באחרוינו, כמו פסח נאכל על הסויבה, ככה המנחו נאכלת בסוף, ככה אומר הנציב, הוא לא מביא מקור ולא אומר כלום. פתחו עמק דובור על הפסוק הזה, על היוכלו השלישי, כנראה היה קשה לו, אדריטמול, פעם שלישית יוכלו, מה צריך את זה? אז הוא אומר, זה להגיד שזה כמו פסח נחל הסויבה. ואני אומר ככה, למה פסח נחל הסויבה? אז רשי בפסוך עם פייבוב אומר, למושכו, לגדולו, כדרך שהמלוכים, זה דסר, זה קומפוט, אוכלים בסוף, ככה רשי בפסוכים. אז זה, אם הנציב אומר שהפשט במינכה גם ככה, זה מחלוקת טייספוסים, זבוך, האם יש למושכו בלחם? טייס בזבוך עם העיני עמוד בייס אומרים שבטרומו יש למושכו, אבל טייס בפחוירויס, לא ברוכויס, פחוירויס, חוב זין עמוד א', פחוירויס חוב זין, אין למושכו אלא בבוסור ולא היא בלחם, לא היא בדוגון, אז גם במינכו אין למושכו, זה תלוי במחלוקת, זה נציב לכם קיצר ובגון. אם הטעם הוא מצד הירושלמי שתוסעות מביאים בפסוך עם קופחוף, שמה הטעם שפסח נאכל עשוי בו? מצד שעצם לא תיש ברובוי, לכן אוכלים אותו בסוף, כי אם תאכל אותו בהתחלה, אז תגיע לשביר הססם כי אתה עדיין רעב, תאכל את זה בסוף כשאתה רגוע כבר, ואז לא תגיע לשביר הססם, אז מה זה נוגע למינכו? אז אני שואל, למה כתוב פעם שלישית יאכלו? רבו ישראל, תשמעו, יש ספר תפארת שלמה של הרדומסקר, שעכשיו לא מזמן היה יורצייט, אני חייב לקרוא לכם פה, שתי שורות, תשמעו טוב. על הפסוק הזה, תפארת שלמה נמצא בשבס הגודל. דף י' ד' מצויס תאוכל במוקו עם קודש כבר מבואר בפנים לרמוז שיכין את עצמו קודם פסח לקדש ולטיירס עצמוי ליאויס כלי מוכשור שיובו לתויכו המצו במוקו עם קודש. אדם צריך להכין את עצמו, אם כתוב 30 יום לפני החג אז מתחילים ללמוד את ההלכות, אז זה מתחיל מפורים. אבל עכשיו אוכלים לפני שבס הגודל, ודאי שצריך להכין את עצמו, לאכול את המצה במוקם קודש. ממשיך, וזה שאומר בעל הגודל בכל דוי ודוי חי ועודם לירוס עשה עצמו כאילו יוצא ממצרים, כי עניין יציאס מצרים הוא כשעודם יוצא ממאסר היצר, ונכנס לקדושו ליאויס דבוק בבוירו ברוך הוא, אשר מלוא כל אורץ כבוידו, לכן ממילא גם המוקם הזה הוא מוקם קודש, איפה שהקדוש ברוך הוא נמצא.
דרך אגב, התניה אומר בליקוטי מאמורים, גם תניה צריך ללמוד, לא צריך לובביצ'ר בשביל זה. התניה אומר בסוף סימן למד זין, תסתכלו בליקוטי מאמורים. למה קריאה סטוירו נקרא קריאה סטוירו? למה זה נקרא קריאה סטוירו? קורא בתוירו, אומרים כקוירו בתוירו, קריש משלו בזמנו. קורא, עושה זה עניין. אומר רבה לתניה, גבלדי, בסוף סימן למד זין בליקוטי מאמורים. שכאו כשאודום קוירה לחברוי. כשאודום עוסק בתוירו הוא קוירה לקודש ברוך הוא שיובוי אילוב. הוא כבן קוטן שקוירה לאוביב. ולא היא כאלה שקוירים אבו אבו ולא היא דרך התוירו. ועל זה צעק הנביא שלא יודו לקרוא בשמחו. ביידיש, דוביל סרופון הקודש ברוך הוא, אתה רוצה לקרוא לקודש ברוך הוא? יש דרך אחת, על ידי התוירו אתה קורא לו, כבן קוטן. ולא כבן גודל שצועק אבא אבא אבא. וזה כמו החבר'ה אלה שאומרים, יש לי צרות ודוס. אני אומר, רבו ישי, עכשיו מה שאני אומר, גם השיעור מקודם, שיהיה לרפו השלימה של מרים בסגיטל, מה שאני אומר עכשיו, תחשבו ותצטרפו איתי. מרים בסגיטל לרפו השלימה עוד היום. אז אני אומר ככה, מה צוי שתאוכל אומר הרדומסקר בעוד ההמשך, תשמעו טוב. לא פשוט מה שהוא אומר פה. הנירה לירמויז, גודל מלויס אכילס המצו, שהוא דוי מקצס לאכילס קוטשים, כי הנה כל המיצוס הם נעשים בגופו של אודו מבחוץ, אתה מניח תפילין, אתה שם ציצית, אתה תוקע בשופר, אתה קורא מגילה, זה מבחוץ, זה לא מבפנים! זו כתרה, אבל מיצוס אכילס מצו ואכילס קוטשים, הם נכנסים בגופו של אדם בפנים, לכן נקראו קורבנות, שמקרב את האדם ברפואה הנפש בפנימיות, כמו שנאמר, והקרב אחרועיים ירחץ במים, וזה שנאמר, ואוכלו אויסמה שקופר בוהם, כי תועלת גודל לקדש יסעודום בפנים, כמו שנאמר, וכל קרוב הישם קודשוי, כמו שאומר חזל, הסיכו מבפנים, כי נכנס בכל האיבורים הפנימי לקדש ולתאר אויסום, וגם עניין אכיל הסמצה הוא נקרא בזוהר הקודש, מיכלו דאסוותו, שיהיה לכם רפואה, הלוואי שיהיה רפואה, כי הוא רפואס הנפש בפנים, והוא גם כן תועלת לאדם על ידי שמכין את עצמו בהכנת דרבה בתשובה במייסים טועבים. בקיצור, התפארת שלוים הוא אומר פשט, אם בפרשה סתיו כתוב, מצו יסתה אוכל במוקם קודש, זה תקדש את עצמך. בדבר ראשון, הספסמס אומר, יש ספסמס על פסח, שנת סטוף רי סמך גימל, אומר הספסמס תלושן, שהגודס האגודה, זה שהוא אומר מגיד, אומר את האגודה, הוא מקדש אספה ואסלושוין, כך אומר הספסמס. זה גם על דרך הזה, עכשיו אנחנו הולכים לכל מצה. מצה זה המצווה, כמו אכילס קודשים הוא קורא לזה. אחסם סופר אומר בחוישי משפט, לא באור החיים. חוישי משפט סימן קוף צד יגבוב. אומר אחסם סופר הלושן, ואין לנו בזמן הזה לא קודשים, ולא פסח, ולא מסר שני, ולא תרומו. אלו מצווה יחידי של אכילס מצו. ואם בזה לא נהדר בכל הידורים ובכל הכוונויס, הייתב בעיני השם? בלא שם תמיה של אחסם ספר, קופצה דגבוב חוישי משפון, לא ברחי. זה מצווה יחידה, צריכים בכל מקום קודש, צריכים לקדש את עצמו. אז אני אמרתי ככה, רבו ישראל. הבעל הגודל מתחיל, הולך מואניו, זה סדר הגודל, הולך מואניו. דרך אגב, אמרתי פעם, אני לא יודע, אפילו הזכרתי לה פה את זה, שמעתי בצעירותי מהגויין הקודש רב עזרו עטיו, ראש ישיבה ספורס יוסף, הרב של רבנו עובדיה, שהוא אמר פעם, הגמרא אומרת בבובי בסרה, הנויסם פרוטו לאוני מסבורך בשש, והמענה הוא בדברים מתברך ביוד א', אמר רב עזרו עטיו שזה המקור פה, בהגודה, הו זה ה' א', הו לחמו, אתה נותן לו מצה, יש לך שש ברכות, אן יו, אתה עונה בדברים, יש לך יוד א', גבולדיג, רבי זרעתיו, שזכוס הוא יוגן עלינו. אז רבו ישראל, נחזור לענייננו, אז אתה מתחיל עם המגיד, ואתה מתחיל עם הולחמה, למה אתה מתחיל במצו? כי המסקנה היא אכילס מצו, זו המצווה היחידה שנשארת לנו, ומצו יש את האוכל במוקם קודש, בא הנציב ואומר, יאכלו בחצר או אל מועד, מתי? בסוף. שאלתי למה בסוף, זה אין פה שבירת עצם, ולפי תס בבחוירס אין פה דין של למושכו כי זה לחם, אבל יש פה משהו אחר, במקום קודש, אתה צריך לקדש את עצמך,
כדי להגיע לאכיל הסמצו, ושישאר טעם בפה, שגם אחרי הפסח, ובפרט בכל חול המועד, יישאר בעיניך הטעם של מצו, של הקדוש שקידשת את עצמך. רבו ישראל, מה נקרא לקדש? אמרתי פעם, יש עוד כמה דקות, דקה, עוד שניים, אני גומר. אמרתי פעם בהזדמנות, יש חידו בפסח עיניים, ביבומס דו זין עמוד א', זה הולך על המסכתס, יבומס דו זין עמוד, לא קשובס, יבומס, זין עמוד א', מה כתוב שם? תוספות אומרים ביבומס דו זין, שלמה שכהן שהרג את הנפש לא יכול לישא כפיים וזה נפסק בשולחן ערוך? כי אין קטגור נאסי סנגור. מביא החידו במקום, שמעתי מרב גודל איך עוד להקשויס, הגמרא אומרת בראש השונה דף חובו, שכל הדין של אין קטגור נאסי סנגור זה רק בעבוד הספנים, אבל לא בעבוד הסחוץ. ואי, הגמרא שואלת, שויפור, הרסו כל השויפור זה קשור עם חוד משל פורו, כיוון דליזיקורון כאוסי כנפנים דומי. והגמרא דנה וכולי. אז מה, אז נשיא את כפיים גם עושים פה ביוסאיו, וגם פה, גם בז'נבה, בכל חול, בצפת, מה קרה? אז מה התשס אומרים שאין קטגו? זה עבוד הסחוץ? מה זה הכהנים עצמם? זה חוץ, זה לא פנים! זה שואל אחידו, אתה חושב את אחידו, אתה יכול להוריד בקרה מכה אחת. אומר אחידו, עכשיו תשמע מה שאחידו אומר, תירוץ למדני! אומר אחידו בפסח עיניים ביבומס. מתי אומרת הגמרא שאין קטגו נאסי סנגו זה רק בעבוד הספנים ולא בעבוד הסחוץ? כאשר הדבר שאני עוסק בו מזכיר לי את עגל הזוב. למה לא נכנס בבגדי זוב, כהן גדול? כי זה מזכיר, מה זה עגל? זה חוישן ואיפון, בגדי כהונו, לחוב תפורת, אבל זה מזכיר. למה הדם דם? כי זה מזכיר את עגל הזוב. למה שאיפה של פורו? כי זה מזכיר. איפה שזה מזכיר, הוא אומר? שם אין קטגון, רק בעבוד הספנים ולא בעבוד הסחוץ. אבל איפה שזה בחפצה, הוא אומר, ממש דבר כמו ליטאי, איפה שזה באותו ידיים, אתה הרגת מישהו, בידיים האלה אתה רוצה ליצוק כפיים, שם אפילו בעבוד הסחוץ אין קטגון הססנגו, כי זה בחפצה. אז אני אומר, הפה שמדבר לו שנורא, מדבר דברי חוצפה, מדבר דבורים בטיילים, מדבר דברי גסות רוח וגייבו וכו' וכו'. באותו פה אתה הולך לאכול מצה, במוקוין קודש תאכל. אתה תכשיר את הפה שלך. איך מכשירים את הפה? מתחילים את המגיד. איך אומר האור החיים הקודש פרשס פינחס? בני איסוסחור לפובו משפחה ספובי. אומר שמעתי מחסיד ישראל, הוא התכוון לאלשיך הקודש, לאלשיך הקודש פרשס תצווה, שזהו שפה שלא עם דה טוירו זה כלי שורס, אומר אור החיים הקודש. הרבה שלי רב חיים שמלביץ הגויין והקודש, שבאמת היה גן הגויינים, וראה את כל השס כולוי, זה לא כמו הגויינים של היום, הוא למד אור החיים, צריכים להתחזק בלימוד אור החיים הקודש, כל דבורוב זה רוח הקודש, איך הוא מתחיל אור החיים? והערם מרוס אלוהיקים, ופחיים למד אור החיים, כי יודע מה זה נקרא ללמוד. מה אומר אור החיים? פשל לא עם דה טוירו, שמעתי מחסיד ישראל זה אלשיך, הוא כלי שורס, כי אין כקדוש עשה טוירו. כי אין, ליקוטי מהר"ן בהתחלה, שרב נחמן ברסלב אומר בהתחלה, כל התפילויס מתקבלות אם למדת תורה. אתה יכול להיות המורץ גומו ולהתפלל כמו חוסיד, אם לא למדת התפילות לא מתקבלות. דרך אגב, בפרשת השבוע כתוב, וימשך מוישה אס ההרוין. ראיתי עם אחד מגדי לדור, לא רוצה להזכיר את שמו, אמר פעם, למה מוישה משך את ההרוין? כי מוישה זה טוירו, וההרוין זה תפילו, תמידים כנגד תפילו הסתיקנו, ותפילו נבראת מטוירו, בלי טוירו תפילו שווה, אז מוישה הוא המושך את התפילו. מוישה עם טוירו, איזר גוד, זר גשמק, הוא המושך את ההרוין שעניין של תפילו. לכן המגיד אומר, אז אני אומר ככה, אין צו אלא לא שמיד, אבל תשמעו חסם סויפר ואני גומר בזה. חסם סויפר בפרש שופטים, בתרס מוישה, כתוב חסם סויפר ככה, בפוסוק כתוב אצל מלך ישראל, לבלתי רום לבובוי מאחוב, ולבלתי סור מן המצווה יומין ושמואל, למען יריך יומים על ממלכתו יהוא בונו בקרב ישראל. אומר חסם סויפר הלושן, כמעט מילו במילו, אומר ככה, אין המצווה מסקיימס בשלימוס, שמעתם? אלו אם יודע שלא יאוסו מאומו כלפי חיובוי, כלפי הקודש שבריחו יסבורך.
אדם עושה מצווה, כתוב בחובס על וובס, שהיצורי פוגש את הבן אדם פעמיים, פוגש אותו כל שנייה, אבל בענייני מצוות הוא פוגש אותו פעמיים, מקודם לפני המצווה, אל תעשה! ואם הוא הצליח לנצח את היצורי ועושה את המצווה, הוא פוגש אותו אחרי המצווה. עכשיו עשית מצווה, מכניס בו גייבה והתנסות ונופל בפח. אז הפשט הוא ככה, אם אתה נופל בפח אחרי זה ונהיית בלגי ואחרי המצווה, המצווה הזאת לא שווה הרבה, או לא שווה ולא כלום. רבו ישראל, במשנה כתוב באובס, מצווה גוררס מצווה. אני שואל שאלה, זה נכון? חזל אומרים את זה, אז אני שואל, אני גם עשיתי מצווה. אז אם אחד עשה מצווה פעם אחת, כל החיים צריך מצווה, מצווה גוררת מצווה, ורואים שלא ככה, למה? התירוץ הוא, איזה מצווה גוררת מצווה? מצווה הקלות שעשית בשלימוס, שאתה יודע שלא עשית מאומה כלפי חיובכו, לבואי ראוי לא אומר שם, רק רגע אומר שם ספר. אז אומר שם ספר, אם אתה נהיית בלגייבה, אז הפסדת את המצווה. אז במילא המצווה הזאת לא גוררת עוד מצווה. אתה אבל רוצה כן את התקנה לזה, התקנה היא מה? שתעשה את המצווה בלתי להשם לבדוי, לשם שומיים, ואז מצווה כזאת היא גוררת מצווה. אומר שם ספר, לבלתי רום לבובוי מאחוב, ולבלתי סור מן המצווה, יום מן ושמואל. אומר שם ספר, מצווה, האותיות הפנימיות הם צד יגבב. צו כתוב בזוהר הקודש, חלק ג' דף חוב ז', זה עבד אזורי. אתם אתה מה יש לי? צו, זה עבד אזורי. אני הוספתי, אנחנו עושים עבד הזוהר, חלק ג' חוב ז', אני אומר, זה גמורה בסנדרין. גמורה בסנדרין, נון ווב עמוד בייס. סרתם מן הדרך אשר לא הציביסים, אומרת הגמרא, אין צו אל עבד אזורי. אומר שם ספר ככה, מה אותיות מצד ימין ומצד שמאל של מצווה? מם והי, ונחנו מה? גודל מה שנאמר בארון ומוישה יויסר ממה שנאמר ברום הובינו. לבלתי רום לבובוי מאחוב, אחרי המצווה, בא יצר הורה ומכניס לך גייבה. התנסות, קיימתי, אני ואפסי עוד. אז הוא אומר, לא, עוד לא גמרת חביבי, לבלתי סור מן המצווה, יום מן ושמאל, האות הימינית היא מן, והאות השמאלית היא היי, ונחנו מו. מו השם שואל מי מו. תהיה הנובו, מו זה 45, אודום זה גם 45. אודום בלי א' זה דם, לא ישוך לו לאדום, לפני שהם גבים את האלוף ושלו אילום, א' זה אלוף ושלו אילום, מה זה אלוף ושלו אילום? זה הקדוש ברוך הוא, מתי אתה מקבל אותו? אחרי הכנעה, הרי התניא אומר שאם אתה לומד תורה אתה קורא לו כבן הקוירה, הקדוש ברוך הוא לא גר אצל בלגי ואין אני והוא יכולים לגור בכפיפו אחז, אז אם אתה קורא לו ואתה רוצה שהוא יבוא אליך, אז צריך להיות הנובה, אז אם אין את המה, אז לבלתי סור, אם אתה מחזיק מה, יש לך מצווה. אם אין לך את המה, יש לך צו, זה עבד אזורי. היי, עבד אזורי צריכים להיכנס דווקא לבייס טיפלו. אבל שם אומר, וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים, אומרים בקרישמי. אם רק וסרתם, רק צו, זה כבר ועבדתם אלוהים אחרים. רק צריך לסור מן הדרך. ממילא אני אומר, צו וסהרם וסבונו, ואתה רוצה שיהיה לדוירויס, מיד זריזוס לדוירויס, שיהיה מצווה גרר מצווה, שיהיה המשך לזה. אז תאכל במוקם קודש. איך אתה עושה את המוקם קודש? שיהיה לדוירוס. איך אתה עושה לדוירוס? אתה מקדש את הפה שלך, כי זה החפצה עצמו, זה כמו הידיים של הכהן. שם לא מועיל משהו אחר, צריכים להכשיר את הפה. איך מכשירים את הפה? שיהיה כלי שורש, כמו שהרחיים הקודש אומר, על ידי שאתה מתחיל במגיד, הולך מואניו, ואז אתה מגיע למצו, ואתה יכול לקיים במוקם קודש, כמו שמרת תפארת ישראל. אז עכשיו אוכלים את זה באחרוינו, למה? כדי שישאר טעם בפיו, כמו אפיקוימון. אין מפתים אחרי פסח אפיקוימון. לכן כתוב, בתוירו שלושה פעמים יאכלוהו, לכן כתוב צו, כדי לקיים את המצווה הזה מיד, בזריזס, וכל זה לדוירויס. לדוירויס זה מצווה גררס מצווה, על ידי לימוד התוירו, שזה כמו כלי שורת, כמו שאומר החיים הקודש, על ידי אתה מכשיר את עצמך. אני דרך אגב אמרתי, כל יום מתפללים באותו פה, ואיך משתמשים, אז טוב ללמוד לפני התפילה, אז מגילים את הפה, מכשירים, עכשיו עושים קישו פקה, מכשירים את הכלים עכשיו? אז עושים ליבון, אז זה ליבון קל, אבל אין כל דברי כאש נאום השם. אז אם אתה לומד לפני התפילה, קצת תוירו, אתה מכשיר את הפה. עכשיו אתה יכול להתפלל, בפרט מה שאמרנו שהרמב"ן אומר, שהמרן מברסלב אומר שכל תפילה מתקבלת רק אם זה נבנה על תוירו, ולכן מוישה משך את אהרון. שהקדוש ברוך הוא יעזור, שיירו עינינו וישמח לבינו, וסוגל נפשנו וביאס הגויים, אמן.